שלום, שמי קוסטיה, אני מוזיקאי מתחיל, ומטרה של הוידאו זה להסביר לכם וגם לעצמי איך נבנים אקורדים על major ו-minor scales. בגדול מה שאני עושה, אני לומד מוזיקה ואני מקליט סרטונים על הדברים שאני לומד. אני משתמש בזה גם בתור יומן בשביל עצמי, של ההתקדמות שלי בלימוד, וגם אני מקווה שמישהו כן יתעניין בזה וזה יתרום לו משהו שהוא לא יודע, מישהו שגם לומד. אז אני רוצה לדבר היום על אקורדים שנבנים על major ו-minor scales. אני עושה share. Chords built on major and minor scales. אז הדבר החשוב הראשון זה שלא משנה איזה קי אנחנו בוחרים, האקורדים, המבנה שלהם, האופי שלהם הוא תמיד יהיה אותו דבר. מה שחשוב זה רק הדרגה בתוך סקייל עליה אנחנו בונים את האקורד. ולכן אני פשוט ארשום, אמספר את הדרגות המספרים מ-1 עד 7. בהתחלה אני אשתמש בספרות הרגילות שאנחנו משתמשים בהן, ואחר כך כשאני אדבר ספציפית על המייג'ר ומיינר, אני כבר אסמן אותם בספרות רומיות, כמו שזה מקובל לסמן אותם בספרים על תיאוריה. אז בואו נרשום קודם את הדרגות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. כאן אנחנו נרשום major וכאן minor. ועכשיו בואו נרשום אינטרוולים בין הדרגות שונות ב-major וב-minor scale. אז ב-major scale אנחנו יודעים שזה הולך חול חול חף, חול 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 חף. כלומר, בין דרגה 1 ל-2 יש לנו טון שלם, הול, בין 2 ל-3 יש לנו גם הול, בין 3 ל-4 יש לנו חף. כלומר, זה 2 חצי טון, זה 2 חצי טון, זה 1 חצי טון, ואז יש לנו עוד פעם הול, הול, הול והף. ובסוגריים נרשום באמת מה זה אומר מבחינת חצי טון. 2, 2, 1, 2, 2, 2, 1. ועכשיו נרשום אותו דבר למיינר, נשתמש בצבע אחר. במיינר אנחנו יודעים שזה הולך הול, half, הול, סליחה, half זה 1, הול, half, הול, הול. אוקיי. עכשיו בואו נזכר איך נבנה אקורד. אקורד נבנה, כן, אני כרגע מדבר על אקורדים הכי פשוטים, אקורדים שיש בהם 3 תווים. אז האקורדים כאלה שנבנים רק מ3 תווים בעצם נבנים על מה שנקרא thirds או טרציות. כלומר מרחקים בין התווים בתוך האקורדים הם תמיד מרחק שהוא third, בין תו ראשון לתו שני, בין תו שני לתו שלישי, ומרחק בין ראשון ושלישי הוא perfect fifth, או מה שנקרא גם קווינטה. יש לנו 2 סוגים של thirds. כן, יש לנו major third, שזה בעצם 4 חצי טון, ויש לנו minor third, שזה 3 חצי טון. בהתאם לזה, האקורד שבעצם הטרציה הראשונה בו היא major והשנייה היא minor, הוא יהיה אקורד מז'ורי, כן, major short, והאקורד שזה הפוך, כלומר 3 ו-4, הוא יהיה מינורי. כן, בסך הכל 3 פלוס 4, כן, זה מה ששכחתי להגיד, בעצם מהווה בעצם את אותו perfect fifth. כלומר, אם אני ארשום פה גם perfect
פיבס זה 7 half tones. כלומר זה בדיוק 3 פלוס 4, 4 פלוס 3. אוקיי, אז יכול להיות בעצם לנו שתי אופציות, יש לנו 4 פלוס 3 ויש 3 פלוס 4. עכשיו, למה האקורד נבנה בצורה כזאת, למה זה דווקא לפי טרציות, זה שאלה מאוד מעניינת, אבל היא לא קשורה לסרטון הזה, אני אקליט על זה סרטון נפרד. כרגע אנחנו מקבלים את זה כמשהו נתון, ואנחנו נעבוד עם זה. אז עכשיו, איך אנחנו בונים בפועל את האקורדים? אז אנחנו צריכים לקחת בעצם את התווים, את התו מסוים, את התו שהוא במרחק 2 תווים מהתו הזה, ועוד תו שהוא מרחק עוד 2 תווים מהתו הזה, כן, בתוך הסקייל שאנחנו נמצאים בו. אז אם אני רוצה לבנות אקורד שבעצם נבנה על דרגה 1 של סקייל, אז אני צריך לקחת תו מספר 1, תו מספר 3 ותו מספר 5, כן, וזה האקורד שלי. אז בואו נתחיל לרשום את האקורדים האלה. אז יש לנו את המייג'ר, וכאן יש לנו את המיינור. בואו נתחיל קודם עם מייג'ר. אז אקורד שנבנה על דרגה 1 במייג'ר סקייל, כן, אז כמו שאמרתי, צריכים לקחת 1, 3 ו-5. המרחק בין 1 ל-3 זה בעצם 2 ו-2, זה 4, ומרחק בין 3 ו-5 זה 1 ו-2, זה 3. לכן בעצם קיבלנו שהאקורד שנבנה על דרגה מספר 1 הוא יהיה major chord, כן, האקורד שבו הטרציה הראשונה היא מג'ורית, ולכן אני יכול לרשום את זה, כן, אקורד שנבנה על דרגה 1, שוב זה ככה, 1, major. כן, אני עכשיו משתמש באותיות רומיות, וכאשר אות רומית היא גדולה, זה אומר שהאקורד הוא major. שוב, המייג'ור, הכוונה שבעצם הטרציה הראשונה בין התו הראשון לשני היא major third, והשנייה היא minor. בואו נסתכל עכשיו על דרגה מספר 2. הדרגה מספר 2, אקורד שנבנה לדרגה הזאת יורכב מתווים 2, 4 ו-6. המרחק בין 2 ל-4 זה 2 פלוס 1, 3. המרחק בין 4 ו-6 זה 2 פלוס 2, זה 4. אז קיבלנו בעצם שהאקורד השני, דווקא בו הטרציה הראשונה תהיה מיינור, כן, היא תהיה, המרחק בה בין תו ראשון ותו שני בתוך האקורד הזה הוא רק 3 חצי טון, כן, בין 2 ל-4 המרחק הוא 3 חצי טון, ולכן האקורד השני יהיה אקורד מינורי, כן, מיינור. לכן אני רושם אותו עם ספרה רומית קטנה, אוקיי, 2 קטן, כלומר אני שם בשביל זה נקודות, וזה יוצא מיינור. אקורד השלישי שנבנה על דרגה מספר 3 יורכב מתווים 3, 5 ו-7, וכאן אנחנו רואים שבין 3 ו-5 המרחק הוא 3, בין 5 ו-7 המרחק הוא 4. לכן גם האקורד הזה יהיה מינורי, כי קיבלנו בעצם אקורד שהחלוקה בטרציות בתוכו זה 3 פלוס 4, כלומר מיינור פלוס מייג'ור. ולכן גם השלישי זה מיינור. הרביעי ייבנה על 4, 6 ואנחנו חוזרים ל-1, אוקיי, 4, 6 ו-1. המרחק בין 4 ו-6 הוא 4, המרחק בין 6 ו-1 הוא 3. אז לכן האקורד הזה יהיה major. אני השתמשתי בספרה רומית גדולה. האקורד החמישי ייבנה על 5, 7 ואנחנו צריכים לחזור להתחלה 2. אוקיי, אז בואו נשים לב שלא נתבלבל בספירה. המרחק בין 5 ל-7 זה 4, המרחק בין 7 ל-2, כן, כאן מרחק הוא 1, המרחק בין 1 ל-2 זה 2, אז קיבלנו 4 ו-3. זה אומר שזה עוד פעם יהיה מייג'ור, כן? מרחק בין 5 ל-7 זה 4, ומרחק בין 7 ל-2 זה 3, לכן קיבלנו שוב מייג'ור. דרגה מספר 6, אנחנו צריכים לקחת 6, 1 ו-3, כלומר 1 ו-3 אני יכול לרשום גם 1 כאן. המרחק בין 6 ל-1 הוא 3, המרחק בין 1 ו-3 הוא 4, ולכן זה יהיה minor chord.
והאקורד האחרון במייג'ר סקייל נבנה על דרגה מספר 7. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אנחנו צריכים לקחת 7, 2 ו-4. המרחק בין 7 ו-2, כן, זה 1 פלוס 2, כלומר הוא 3. המרחק בין 2 ל-4 הוא גם 3. אוקיי, קיבלנו משהו שאנחנו לא ציפינו. כי אמרתי בהתחלה ש-Measured short זה 4 פלוס 3, ו-Minor short זה 3 פלוס 4. ועכשיו אנחנו קיבלנו אקורד שהוא בעצם 3 פלוס 3, כלומר הוא בכלל, המרחק בין התווים הקיצוניים שלו, בין התו הראשון והאחרון, זה בכלל לא perfect fifths, זה בכלל 6 חצי טון או 3 טונים שלמים, שזה במילים אחרות נקרא טריטון. אוקיי? טריטון זה אינטרוול שהוא אינטרוול שנחשב אינטרוול הכי דיסוננטי, כלומר אינטרוול שהוא עם מתח הכי גדול, כן, אינטרוול הכי לא נעים לאוזן שלנו, ולכן, וגם האקורד הזה יהיה כזה, כן, האקורד הזה יהיה מאוד לא יציב, אקורד דיסוננטי, ויש לו שם מיוחד, השם שלו זה diminished, אוקיי, diminished זה אומר מוקטן, כלומר, כי בעצם סך הכל בתוך האקורד הזה, במקום 6 חצי טון, במקום 7 חצי טון, כלומר במקום perfect fifth יש לנו 6 חצי טון, הוא מורכב מ3 טרציות קטנות, שזה אומר, זה לא major ולא minor, אבל יש לו שם מיוחד diminished, כלומר מוקטן, ואנחנו נסמן אותו גם עם אות קטנה, עם ספרה רומית קטנה, ועם עיגול קטן, אוקיי? שאומר שזה משהו מיוחד, זה לא major ולא minor, ואנחנו קוראים לזה diminished. אוקיי, אז קיבלנו שבעצם במייג'ר סקייל, האקורדים הולכים בצורה כזאת, major, minor, minor, major, major, minor, diminished. אוקיי, עכשיו אלה שהם major, בואו נסתכל, האקורדים שהם major בתוך major scale, זה ראשון, זה רביעי וזה חמישי. וזה הם נקראים האקורדים העיקריים של הסקייל. primary chords הם נקראים, אוקיי? כי זה אקורדים שהם מאפיינים בעצם את המייג'ר סקייל. הראשון, הרביעי וחמישי, כי הם בעצמם מייג'ר. הם מייצרים את התחושה המז'ורית של הסקייל הזה, אוקיי? אם אני משתמש בהם. יש להם גם שמות מיוחדים בהרמוניה, אבל אני כרגע לא אכנס לזה. בואו נסתכל עכשיו מה קורה במיינור סקייל. במיינור סקייל זה טיפה שונה. בואו נתחיל להסתכל על המרחקים. אז הדרגה מספר 1, אנחנו צריכים עכשיו להסתכל על הסגולים. אז דרגה מספר 1, אקורד שנבנה על דרגה 1, הוא ייבנה שוב על 1, 3 ו-5, אבל המרחקים הפעם יהיו, המרחק בין 1 ל-3, אוקיי, הוא 3, מרחק בין 3 ל-5 הוא 4. אז דווקא האקורד הראשון שנבנה במיינור סקייל, הוא יהיה מיינור. האקורד השני זה 2, 4 ו-6, המרחק בין 2 ו-4 זה 3, המרחק בין 4 ו-6 זה גם 3, אוקיי? אז קיבלנו שוב diminished, כי קיבלנו בעצם כאן 3 וכאן 3, כלומר בין 2 ל-4 3, ובין 2 ל-4 3 ובין 4 ו-6 3. אז קיבלנו, ופעמיים קיבלנו minor third. אז יוצא שהאקורד השני שנבנה על הדרגה השנייה של minor scale הוא יהיה diminished, אז אנחנו רושמים אותו I עם עיגול, ואנחנו רושמים שזה diminished. בואו נסתכל עכשיו על דרגה 3, 3, 5 ו-7, המרחק בין 3 ו-5 זה 4, המרחק בין 5 ו-7 זה 3, ולכן זה major chord. 3 הוא major. 4, אוקיי? 4, 6 ו-1, המרחק בין 4 ו-6 הוא 3, המרחק בין 6 ל-1 הוא 4, ולכן 4 זה major chord, אוקיי? עכשיו אני עושה את זה קצת יותר מהר, כי אני חושב שזה די ברור, אוקיי? השיטת עבודה הזאת, איך אני בונה את זה. 4 קיבלנו שהוא major, 5
5, 7 ו-2, המרחק בין 5 ו-7 הוא 3, המרחק בין 7 ו-2 הוא 2 ועוד 2 זה 4, ולכן 5 הוא גם, סליחה, 4 זה היה, סליחה, אני צריך לתקן את עצמי, אמרנו 4, 6 ו-1, כן, זה 3 ו-4, זה מיינר, רשמתי מייג'ר, למרות שסימנתי אותו נכון, רשמתי אותו באות קטן, בספרה הקטנה, אז זה מיינר, וגם 5, כן, יצא מיינר. בואו נבדוק את זה שוב. 5 זה 5 ו-7, המרחק הוא 3, 7 ו-2, המרחק הוא 4, אז 5 הוא מיינר. 6, 6 זה 6, 1 ו-3, המרחק בין 6 ל-1 זה 4, המרחק בין 1 ל-3 זה 3, ולכן 6 זה מייג'ר. מי שמסתכל על, עכשיו על העמודה הראשונה יכול כבר לראות איזושהי הגבלה שאנחנו נקבלים, אבל בואו נסיים עם מיינר. דרגה מספר 7, האחרונה, האקורד האחרון, אז אנחנו צריכים לקחת 7, 2 ו-4, המרחק בין 7 ל-2 זה מרחק של 4, 2 ו-2, מרחק בין 2 ל-4 זה 3, אז קיבלנו ש-7 הוא גם מייג'ר. 7. ומה שאנחנו יכולים לראות להפתעתנו או לא להפתעתנו, שגם במיינר סקייל האקורדים שהם יצאו מיינר זה 1, 4 ו-5. בואו נסמן גם אותם. 1, 4 ו-5. אקורדים שהם 1, 4 ו-5 יש להם בעצם תכונה כמו לסקייל, כן? כלומר הם בעצם אלה שמאפיינים את הסקייל, הם מאפיינים את המיינר סקייל. אז אנחנו יכולים להגיד עכשיו שבאופן כללי אקורדים 1, 4 ו-5 מאפיינים את הסקייל, לא משנה אם זה מייג'ר או מיינר, כי במייג'ר סקייל האקורדים האלה הם מייג'ר, הם מז'וריים, ובמיינר סקייל האקורדים האלה מינוריים. אלה האקורדים החשובים ביותר בתוך סקייל, הם מה שנקרא primarily shorts, והם אלה שבעצם קובעים את האופי של אותו סקייל. מבחינת מיקום של diminished צריך לשים לב שבמייג'ר ה-diminished הוא 7 ובמיינר ה-diminished הוא 2. אוקיי, שוב אני אחזור על זה ואני אגיד ש-diminished בעצם מה שקורה בו זה שהוא בנוי משתי טרציות קטנות, שתי minor thirds, והמרחק בין התו הראשון לתו האחרון בו זה מרחק של 6, כלומר 6 חצי טון, כלומר 3 טונים, זה טריטון, טריטון זה אינטרוול שהוא הכי לא יציב, יש בו הכי הרבה מתח. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות, אני רוצה עכשיו גם לנגן את האקורדים האלה, ואנחנו נוודא שבאמת האקורדים שהם 1, 4 ו-5 הם יהיו בהתאם לסקייל. אז בואו נשתמש ב-C major, אני אנגן קודם את ה-C major scale. ועכשיו בואו נקרא אקורד 1, 2, שומעים שהוא מינורי, 3, 4, מז'ורי, 5, 6 ו-7. שימו לב עד כמה 7 באמת יוצר מתח. ושוב 1. ועכשיו אני אנגן את המיינור סקייל, אני אשתמש ב-A מיינור כדי שיהיה לנו יותר פשוט. כלומר אני פשוט אתחיל מ-A ושוב כל הכפתורים הלבנים, אוקיי? אז אני קודם אנגן את הסקייל. אוקיי? זה היה A מיינור, ועכשיו בואו נשמע את האקורדים שלו. הראשון, אוקיי? מיינור. השני הוא diminished. 3, major. 4,
מיינר, 5, מיינר, 6, מייג'ר, 7, מייג'ר, ואחד, מיינר. טוב, אני חושב שזה הכל. אני מקווה שזה היה מעניין ומועיל ומלמד, וזהו. ניפגש בסרטון הבא.